משהו הזוי קורה במדינה שלנו. זוכרים את רינה שנרב, השם ייקום דמה? רינה הייתה בסך הכל בת 17, כשיצאה לטייל עם אביה איתן ואחיה דביר במעיין עין בובין שבבנימין. מטען מאולתר שהונח בסמוך לשם על ידי מחבל התפוצץ והיא נרצחה. במקום לבלות עם משפחתה קברה אותה. אחד השותפים של המחבל הנתעב הוא חאלד קועד, שנלכד על ידי כוחות צה"ל לאחר הפיגוע. הוא ידע על כוונת המחבל לבצע פיגוע ולרצוח יהודים, ולא נקף אצבע. השבוע מתכוונת התביעה הצבאית להציג עבורו הסדר טיעון של 2 מאסר בלבד. תגידו, זה נשמע לכם הגיוני? דם יהודי הוא לא הפקר. לכל פיגוע יש מחיר כבד. זה כאב עצום שנגרם למשפחות, וזו פגיעה קשה במדינת ישראל. כל מחבל שיש לו חלק בכך חייב לשלם את המחיר הכבד ביותר. אין הנחות על מעשי טרור. אסור לתת לזה יד. אני מבקשת, שתפו את המסר הזה, ביחד אנחנו יכולים להשפיע.